תיכון תורני לבנים החליטו להרים את הכפפה. הזהות הגברית של הנערים היא כמעט כל העולם שלהם. כמות השעות שאני משקיע במגדר דומה לכמות השעות שאנחנו משקיעים במדעים. הם שומעים את המילה שוויון פה, פחות או יותר כמו שומעים את המילה מתמטיקה. שומעים את זה בוקר בוקר, יום יום, זה שפה. אין לי ספק שאנחנו נראה פה נערים או בחורים או אנשים אחרים ממה שאנחנו מכירים היום. אין לי ספק שבנקודות החיכוך, בנקודות הנפילה שאנחנו רואים בחברה הזאת ורואים את כולם, בתור עורכי דין, ראשי ממשלה, מי לא. אני חושב שהם יגיעו לנקודה הזאת, הם יהיו אחרים. הם יהיו קודם כל יותר שוויוניים. קודם כל לדבר על הדבר הזה, וכשאתה מתחיל בגיל צעיר, אז הדבר הזה מייצר שינוי. אנחנו לא רק מסתכלים על הכאן ועכשיו, איך הוא מגיב בכיתה ח'. אלא על הזרע שאתה זורע הלאה. בדיוק, בני זוג העתידיים, איזה בני זוג הם יהיו, איזה קולגות הם יהיו, איזה אנשים הם יהיו שיסתובבו במרחב, וברגע שאתה מלמד... איזה חיילים הם יהיו, גם חשוב. ודאי, ודאי, וברגע שאדם לומד להקשיב, הרי הם יושבים במעגל כל שבוע ומדברים, אז אתה לומד לשתף, ואתה לומד שיש מקום ויש אפשרות... ולא להעמיס כעסים שיוצאים, לך תדע באיזה צורת משהו. אתה לומד איך לטפל ברגשות שלך, להביע ולהקשיב, וההקשבה הזו היא גם לאחר וגם לעצמך מייצרת, אני רוצה להאמין, שינוי במרחב. פשוט להשליך את כל התפיסות האלה על הגבר, החסון, הגדול, הגיבור, כי זה מנתק אותנו מעצמנו. אני מבין כאילו מאיפה באה האמירה הזאת, שנוצר איזשהו רגע בין בחור לבחורה, ואם אתה תשאל אותו, תהרוס אותו. אני חושב שאם כבר בדיוק להפך, אני חושב שאתה תיצור רגע שהוא הרבה יותר משמעותי, אם אתה תעצור את ההיסחפות הזאת שיכולה לגרום לפגיעה, תשים את הכל בהולד לשנייה ותשאל אותה, את בעניין? אני חושב שזה ממש כיוון אותי וממש עשה לי סדר בראש, שזה משהו שאני יכול להגיד עכשיו כאילו בכזו עוצמה ובכזה ביטחון, ואני יודע, אני שם עכשיו. זה לא משהו שחולף. אתה יוצא משם עם תחושה אחרת לשנייה, כאילו נחשפת למשהו מאוד מאוד אמיתי ומאוד מאוד אישי שלך. זה קשה מאוד להתכחש לזה אחרי זה. לפעמים פתאום אתה יכול לצאת לבחוץ ולהתקל איזשהו מעגל חברתי שמדבר מאוד בצורה מחפיצה וכו', ואתה מרגיש שזה זר כביכול, אבל אם אני אהיה אמיץ ואדבר על הנושאים האלה, אני בטוח שעוד אנשים מסביבי כאילו רוצים ורוצרים את זה כל כך בתוכם, והם רק מחכים להזדמנות שהם יוכלו להגיד, וואלה, גם לי זה מפריע. תן לנו איזו דוגמה שלך מהעבודה שלך בתיכון הרטמן. אוקיי, אז העבודה שלנו בתיכון הרטמן היא דוגמה קצת, היא דוגמה טובה, האמת היא, למה שקורה עם מורים, כי אנחנו עובדים מז' עד י"ב על בכלל על עיצוב הזהות הגברית של הנער. בתוך זה יש הרבה מאוד אספקטים, רגשות, אלימות, נטייה מינית, וגם יש התייחסות לפורנוגרפיה. אז אנחנו עושים את זה באופן הדרגתי, ובכל גיל מותאם לשלב שלו. אז אם זה בכיתה ז' מדברים על צפייה בתכנים לא ראויים בכלל באינטרנט. בכיתה ח' מדברים על טיפה יותר נכנסים פנימה, על מה רואים שם בעצם, ועל הנזק שנגרם לנשים וכולי. כיתה ט' נכנסים כבר ממש לזה שאנחנו יודעים שאתם צופים, בואו נדבר על זה חבר'ה. ואת יודעת מה, בכיתה י' הם אומרים לנו לפעמים, לא כולם, אבל חלקם, המורה, אני כבר לא צופה. דיברתם איתנו? הבנו.